בשנגחאי, לייזי הטיול מאמן, מפתיע, מגניב. הכל טוב, חוץ מהבית שימוש. בתי השימוש. הולכים ללמוד לנקות. Ladies and gentlemen, welcome aboard Harmony. I would like to send our regards to you on behalf of all passengers of this train. Wish you have a pleasant journey. The next station is Beijing South. תבקשו מכל סיני שיתקשר לאחד מהטלפונים האלה, ב-99% מהמקרים הסינים ישמחו לעזור לך. לא הצלחתם לתקשר לו טלפונים, עלו על מונית, תראו לו את כרטיס הביקור של המלון סולם. לגבי מים, יש פה מקרר, כן, מי שרוצה לשתות, זה עולה 10 יואן, 3 בקבוקים. מי שרוצה לשתות יכול לשתות. שנייה, אז קודם כל אתה יכול לשתות, אחרי זה תשלם. יש כסף, יש פה את הבנק, בנק אוף צ'יינה, והוא ידאג שיהיה כאן כסף זמין כל הזמן, גם הוא וגם כשנגיע לשנגחאי. וכשתסיימו את הטיול, בדרך חזרה, מי שישאר לו כסף, יוכל להמיר אותם באותו שער המרה לדולרים. נכניסה, נאכל ארוחת ערב מוקדמת, אני מניח שמכוניתה לא הספירה לכם. בא המטוס, בחרנו לכם בופה, אז אני מקווה שזה יתאים לכם. מחר בבוקר אנחנו יוצאים ליונדאי, 9:50 עוזבים את המלון. 2,000 מכוניות חדשות עולות לכבישים. והיום החלום של כל סיני והחזון שלהם זה אושר וטעינה. בסינית די זה צפון, ג'ין לבירה, הבירה הצפונית. כולנו שומעים סינית, נכון? ורבים זה נשמע לנו. אבל פרדוקסלית זה שפה מאוד מאוד פשוטה. ולמה היא פשוטה? כדי ש1.4 מיליארד ידברו אותה, העובדה דרך אגב שמדברים אותה ברצף היסטורי. וכדי לקיים חברה של 1.4 מיליארד, כדי לשלוט כשלטון מרכזי, צריך שמי
שומע אותך, יבין אותך. אנחנו עכשיו נמצאים על הציר המרכזי שחוצה את העיר ממערב למזרח. אנחנו עוד מעט מגיעים, אם לא יהיה. זה בייפינג בסינית, זה עיר השלום הצפונית. עיר השלום. מה זה? כעיר בירה, אני מסביר לך, השם בירה. כן, הם קוראים הבירה שבצפון, זה השם שלה. יש בירה בצפון, יש בירה בדרום, ויש בירה במזרח, זה טוב. זה שפת השיח שלהם, שפה פשוטה. אין זמנים, אין פעלים, להבדיל מאנחנו. אבל שלטון טוב וראוי זה שלטון שחשוף לביקורת ולבקרה ולא הופך להריץ. מהו צטום? מה עושה? מהפכת התרבות. הולך ושורף ורודף את כל האינטלקטואלים, כי הם תפסו אותו איום. עושה את זה גם הקיסר הראשון, שהוא כועס עליהם, אז הוא מוציא אותם להורג. אבל התרבות הסינית רואה בחינוך, זכות מולדת, בגלל שזה מאומץ אחרי זה בתרבויות אחרות, יותר מאוחר בהיסטוריה. עושה אותה בארבע מולדת, נראה לי לא לפני, נכון? למרות שאף אחד לא צריך להמתין לאף אחד, מי שיגיע יכול להתחיל לאכול, זה בופה. אבל זה גם שוק, מה שאני ממליץ לכם לא למהר לקנות, לא לעשות טעויות, זה סוג שמתווכחים בו, והם מזהים אנשים, ואנחנו נעמוד במרכז, אני אסביר לכם את הקומות, מה יש, אבל אני לא... 现在大车会议结束了，什么会议？是不是赶快？ אוקיי, עוד 2-3 דקות אנחנו יורדים, קחו לכם מצלמות, מה שאתם לא צריכים, אז אל תתפתו איזשהו יפהפייה שתצמד אליכם, בעיקר פה הרב הקיר, שתציע לכם רק לתרגל את שפת העיר שלו, באנגלית. בסדר? אז תיזהרו מזה. זה ספר לכם כל מיני מלכודות הערים שיש, בתוך קבוצה פשוט תשברו. אני הולך כיוון אחד, איפה שיצא לי פנייה, אני נעצר, תן לי את הסוף, סופרים וככה ממשיכים, לא צריך להיבהל, כן? אין המון, לא המון, ואחרי זה ניכנס לתוך הרחוב העומי האדם, רואים אותו ממול, כן? אז תכף ניכנס מי ישן לחדש. תכף יורדים, נכנסים את האור, שווקי האוכל, שעה טובה פה הסינים, נכון? הנה, תסתכלו. חבר'ה, זה לא הרבה. כן, כן, חבר'ה, להשאיר פה דרכונים, להשאיר פה כל מה שאתם לא צריכים. בעיקר כשאתם מרימים יד ומצלמים, הכיסים שלכם חשופים.